אני נולדתי 1932, נולדתי בתימן. תימן. איפה בתימן? בסנא, אין מקום אחר. מה? הרבה יהודים יש שם? נראה. אני לא שומע. אני אגביר את כל. לא, השמיעה שלי קצת, בגלל את יודעת בגלל מה? בגלל הגיל. בגלל הגיל. הגיוני? ובגלל הקורונה. יש לי עוד תסמינים מהקורונה. וואו, מה אתה אומר? סיפור מהסרטים. איך קראו לאבא? יחיא. יחיאל? כן. מה הוא עשה בחיים? מה הוא עשה? הוא עסק בעיקר במקצועו, הוא היה כורך ספרים. הייתה לו כרכייה. הוא עסק גם במסחר פה ושם. מסחר של מה? בעיקר של פירות. פירות. פירות, כן. כן. רגע. ואימא? ואימא, איך קראו לאימא? בתיה. בתיה. אימא עבדה? אמא שלי עבדה במשק בית, משקי בית. שם בתימן? לא, בתימן נשים לא יוצאות מהבית. לא יצא מהבית. נשים לא יוצאות מהבית. כן. נגיד אבל גם לקניות לא? גם לקניות לא? לא. בבית. חס וחלילה, מה פתאום. למה? לא נהוג. תימן נשים לא יוצאות מהבית. כן, כן. רק גברים ברחובות. הגברים עושים את כל העבודה, את כל הקניות, את כל זה. מה שהיא צריכה לדאג רק לבית זה הרי לחם לא קונים כמו פה. כן. עושים בבית. כן. אז היא צריכה ללוש את הבצק, היא צריכה בתנור. יש לה, היא מסוג עבודה, יש לה. הרבה עבודה. כמה אחים הייתם? כמה אחים הייתם? אנחנו היינו במקור, היינו 10. 5 בנות, 5 בנים. כן. אתה איזה מספר בתוך הרשימה? איזה מספר אתה בין האחים? אני מספר, אני לא יודע, 5. באמצע? באמצע, בדיוק, אמצעי, כן. איזה שפה דיברתם בבית? שפה תימנית ישראלית, רוב השפה התימנית היא עברית, מהתורה. הרוב. 80% מהשמות, לפי השמות. השמות, מה שהאחים שלי. אגדות זה צבי, זה עברי, נכון? כן. ישראל, עברי סופר עברי. כן. חיים, פנחס, שמעון. כן. אז זה שמות עבריים. שמות עבריים. כן. ודיברתם? תימנית. תימנית. ומתי התחלת ללמוד? ללמוד מה? הלכת לחדר? כזה... בחדר, כן. שם אין גיל כזה. ברגע שהילד מתחיל להבין... ברגע שהוא מתחיל להבין, הולך ללמוד לה. ואני התחלתי מהר מאוד לתפוס עניינים לקרות. אז אבא שלי עשה ממני... אז הוא גם עושה אותי ילד המפונק. כן. אני למעשה הייתי ילד המפונק בבית. איך קראו למורי, אתה זוכר? למורי גם מהמשפחה, זה היה מורי, גם כן קורח. קורח היא משפחה ענקית. משפחה ענפה מאוד מאוד. היא מתחיל מהעשבים. משפחה גדולה. מה הוא לימד אתכם? מה ששם בתימן אין לימודים חוץ מאשר ללמוד תורה, אין משהו אחר. כן. יותר מאוחר כשפתחו את בית הספר, אז היה עולם אחר. הלכת לבית ספר? כן, הלכתי. באיזה בית ספר? זה לא בית ספר כמו שפה, אבל לפחות שם בבית הספר זה כבר... אתה למדת כבר קצת עברית, קצת שירה, עברית, קצת... כמובן, התורה זה דבר ראשון, זה תורה. והמורי שלי, אז אני לא יודע אם את מכירים את חתן התנ"ך שפעם, אלשיך, רב אלשיך, זה המורי שלי. מה אתה אומר? זה היה מורי בבית ספר. בבית ספר, כן. כלומר, גם בבית ספר היה מורי ולמדו באותה שיטה? לא, יש כיתות, הרבה כיתות היו. יש כיתות. 5, 6 כיתות. כן.
ובכיתה, בוא נגיד בכיתה, שם הלך הפוך, כיתה א' זה הכי גבוה, ויורד למטה. אז בכיתה הגבוהה כבר למדו שם גם קצת עברית, קצת חשבון, אפילו אותיות באנגלית. והמורה שם, אבל זה גם כן ממשפחת קורח, הוא היה המורה מספר אחד. כן, הוא היה נחשב? כן, 5 כיתות היו שם, נדמה לי. גם בנות למדו בבית ספר הזה? גם בנות למדו? לא. היו נשארות בבית? בנות, ניסו לפתוח בית ספר לבנות, דווקא בשכנות הבית שלנו, וזה החזיק מעמד כמה חודשים, חצי שנה. למה? מה הם ילמדו אותם? א', ב', ג', וד', ופה ושם, אותיות. כן. לא החזיק מעמד, עד שפתחו את בית הספר. בית הספר הבנות בכלל לא... פינקו אותם בבית. כן. והבנים הלכו ללמוד. כן, רק בנים למדו. אבא היה יוצא לעבודה וחוזר בערב, או שכל השבוע הוא לא היה? מה, בבית ספר? אבא, בעבודה. כל יום בבית, בטח. זה לא רחוק. כל הרובע היהודי בתימן, למעשה, כל אורך הרובע זה השוק. חותך את הרובע לא, בחצי, זה השוק. אז יש לך שוק של פירות, שוק של דברים רגילים כמו מכולת, יש לך שוק של בדים, יש יש לו קטע שלו. בכל תחום יש קטע שלו. ואבא שם עבד? אבא שלי עבד בשוק, בוא נגיד, איפה שעורק החיים של הרובע. כי שם מתרכזת, שם דבר מאוד מעניין, העיר גדולה, העיר של המוסלמים, הרובע המוסלמי והרובע היהודי. הרובע המוסלמי הוא ענק, אבל כל המסחר אצל דווקא ברובע היהודי. כלומר, לשוק שהיה ברובע היהודי הגיעו גם המוסלמים? בטח. זה היה השוק של צרה. זה השוק של, כן, זה העורק הראשי של החיים, זה השוק היהודי. ואיך היה הקשר שלכם עם המוסלמים? איך היה הקשר שלכם עם הגויים? דווקא היו... תראי, מוסלמים אף פעם זה לא מסתדר עם היהודים, אבל יש ביניהם אנשים רציניים שחושבים אחרת. אלה שלומדים בבתי ספר המוסלמים, הם שונאי ישראל מספר אחד. דווקא אלה שלומדים? אלה שלומדים. כי למדים אותם כבר דת, ברגע הדת המוסלמית זה סיפור לגמרי אחר. כן. אז לא היה לכם איתם אבל איזה שהם קשרים, חברות? היה לנו קשרים כשמסחר בגלל השוק. כן. בגלל השוק. וזהו, רק קשרים. אני אספר לך מקרה. היה אחד המוסלמים, בין המכובדים, מבדילים בראש, מקורבים לשלטונות וכל זה. כן. אני לא יודע איך התיידד עם אבא שלי, לא יודע. אני בגלל בשוק אני כמעט לא הולך חוץ מיום שישי, שאין מה לעשות, אחרי צהריים. אני הולך לשבת בחנות אצל אבא, בחוץ. אז אני רואה את המוסלמי הזה, בא, מדבר עם אבא. והוא בעדינות מסביר לאבא. תשמע, יש כמה יהודים שהם יעשו נזק לכל הקהילה. זה סקרן אותי בתור ילד, מה הוא יגיד? בגלל שאסור ליהודי לעלות לרובע המוסלמי עם, בואי נגיד, עם אופניים, עם אוטו, והיו כאלה שלהם. אחד היה דווקא מרפא שיניים, שהוא היה עם אופניים. הוא עבד ברובע המוסלמי. ברובע הקליינים שלו זה היו המוסלמיות, בעיקר נשים. כן. הוא מטפל. היה מרגיז את המוסלמים המכובדים שהיהודי נוסע בארץ עם האופניים. יהודי צריך להיות... זה ככה, אצל בארצות ערב ככה. כן.
וואו. ואבא הלך להזהיר אותם? אבא עשה עם זה משהו? הלך להזהיר את היהודים? איך? אבא הלך להזהיר את היהודים אחרי מה שהוא אמר לו? לא, הוא בקר בשמנו שהסביר להם בעדינות שינמיכו אותה. והוא הסביר להם? כן? הוא הלך? אני חושב שהם תפסו מהר מאוד. הוא אמר, הוא סיפר לכמה. כן. זה הרבה, זה לא עזר, הם המשיכו כזה, את פרנסה שלהם, נכון? איך הם יגיעו? ברגע, הדבר החשוב שם, זה השלטון, זה המלך, הוא שולט בכל. והוא לא נתן לפגוע ביהודים. הוא לא נתן להם. התחילו להתלונן. כל היהודים, הרבה מסחר, הרבה בתים, בערך בעלי מלאכה. יהודים לא עבדו בחקלאות, רק בעלי מלאכה. כן. וכל המלאכה שהם מייצרים, הולכים ליום, יש כאלה שפתחו חנויות אצל המוסלמים, ושם יש להם חנויות והם מתפרנסים. המוסלמים התחילו להתלונן, שהיהודים לוקחים להם את הפרנסה, הולכו למלך. אז הוא חכם היה, אמר, חבר'ה, מה אתם רוצים מהם? תלכו תפתחו לכם שוק, תעשו לכם קונקורנציה. לא עזר, לא עזר. בלי היהודים שם המוסלמים לא יכולים להסתדר. כן. כל הענפים. כן. אז הם קינאו. הם קינאו. בדיוק, הם קינאו. ניסו לעשות זה, אבל להרבה זה לא... צריך ידיים בשביל לעבוד. כן. סבלנות צריך. זה עבודות צורפות, עבודות... לא הולך. כן. היה גם סיפור שחייבו את היהודים בעלייה, ב-48-49, כל יהודי שרוצה לעלות לארץ הוא צריך למכור את הבית. נכון, זה טבעי, למכור את הבית. אבל למכור את הבית, אם הוא בעל מקצוע, הוא לא יכול למכור את זה, לא יקבל רישיון, עד שלא ילמד את הערבי, זה שקונה את הבית מבית המלאכה, ללמד אותו את המקצוע. ככה זה היה. וואו. אבל כמה שאתה מלמד, לא שקורדי, זה... מלמדים, העיקר להתפטר, לצאת. העיקר לקבל את הרישיון, לצאת. כן, כן. ואני עבדתי אצל יהודי אחד בצורפות, והייתי נער. זה לא צורפות של... יש שם שני סוגים של צורפות. יש הצורפות של היהודים, זה משהו עדין, כל מיני תכשיטים, שהשראות, כל מיני, יש לי פה מלא. ויש על הערבים, של המוסלמים, בעיקר זה אצלם, זה הדבר הכי חשוב, זה הבית של השבריה. זה בית יפה מכסף, ועם חגורה מכסף. כן, זה... אז הם היו עושים בעיקר בדברים הגדולים, ויהודים התעסקו במלאכות העדינות יותר, במלאכות מחשב. כן. ובאיזה גיל למדת צורפות? באיזה גיל למדת צורפות? למדתי. צורפות? תלשו אותי מהבית ספר, זה היה הרגע הכי קשה שלי. כי ממש המשכתי ללימודים. אבל שלבו אותי, אתה כבר נער גדול. צריך לעזור לפרנס. גם 13. הכניסו אותי כבר ללמוד את המקצועות. לפחות הייתה ליהודים נחמדים, היו שם... משפחה? הם לא משפחה, אבל די, כמעט כולם, ברוב היהודים כמעט קשורים אחד בשני. כן. כי זה לא מיליונים, זה... ושם אני התיישבתי כמה שנים, עד העלייה. כן. אני רוצה לשאול אותך קצת על הבית כנסת. אני רוצה לשאול אותך קצת על הבית כנסת. נכון. איזה בית כנסת התפללת? אצלנו דווקא... את מכירה... אוקיי, אז יש לנו את הרובע היהודי, שזה זה, נכון? כן. אז כל הרבועים הקטנטנים האלה שאת רואה, כן. כולם בתי כנסת. אלה, כל אלה בתי כנסת. הרבה בתי כנסת.
ובאיזה אתם התפללתם? אנחנו התפללנו דווקא בבית כנסת שלא מופיע פה. כן. זה היה בית פרטי, וזה, שמעת, לא יודע, זה מישהו מבני ברק, מכיר? היה שם לכם הרב קורח, יש שניים רבנים, אחד פנחס קורח בבני ברק, ואחד היה שלמה קורח, הוא היה הבן, הנכד של הרב הראשי של תימן, קורח, גם כן קורח, הוא היה גם שופט, יש לו סמכות מהשלטונות, לתביעות קטנות בואי נגיד, אז היו גם מוסלמים, גם יהודים, היו לשפט אצלו. אז אתם התפללתם בבית כנסת של הרב קורח. הוא היה בבית שלו, על יד הבית שלו היה להם עוד בית, הם היו סוחרים גדולים. כן. אז עוד בית היה להם, בית אחד שזה הקומה למטה, בדרך כלל בתימן, קומות תחתונות, קומה ראשונה בואי נגיד, זה לא למגורים. כן. זה מחסנים. כן. מקומה שנייה ושלישית, זה כבר מגורים. אז היה להם בית כזה, שהוא היה מחסנים של סחורות בגדול. כן. לא, עשו בית כנסת בגלל האבא שהוא זקן לא יכול ללכת, בגלל שהוא היה... מאוד שמן? היה מאוד שמן, בכבד, בקושי זז. אז הוא היה עולה במדרגות להגיע לחדר של הבית כנסת. אני הייתי מרחם עליו. הוא כבר לא יכול לשבת, הוא כאילו נופל מהמשקל. אבל הוא פינק את עצמו. באיזה נוסח התפללתם? מכיר את הנוסחים התימנים. בתימן התפללנו שמי. שמי? שמי, כן. כן. פה לא, הגענו לארץ הכל. השמי, כן. השמי הצטמצם. מצטמצם. אז שם התפללתם בנוסח שמי, ורוב אנשי צענה באיזה נוסח התפללו? בלדי. בלדי. כן. עכשיו, אני ראיתי פה... בית כנסת גדול. כן, אני רואה את בתי הכנסת, ואני רואה כאן בחוץ שהיה גם בית קברות יהודי. כן. הייתם הולכים ללוויות? אתה יכול לספר לי קצת? אתה יכול לספר לי קצת איך נערכים להלוויה? משהו לספר על הלוויה. יש מיטה, מחצלות כאלה, זה לא מיטה מהברז, זה מעץ, וזה שמובילים את המת לקבורה. מחזיקים אותה בידיים בקרובה. ויש מקום מיוחד, שמיטות כאלה, שם 3 או 4, כשאני הייתי עובר שם במקום הזה ורואה אותם הזה, הפחד אוכל אותי, אני לא ישן כמה לילות. לראות אותם, כי אני יודע מה מעבירו על המת הזה. היו כמה דברים שם לא נחמדים. לא, אבל מה היה לא נחמד? הפסקי דין של המלך על רצח ועל זה, שעורפים למישהו את הראש. וכולם רואים? מזמינים, מכריזים. בשעה זו וזו וזו וזו, יש... מתעשים מהמם משנה, בתור ילד, לא לוקחים אותי, צור. אבל אני ראיתי, אחרי שעורפים להם את הראש, תולים אותם. כל האנשים בשביל לראות. אז בעוונות הרבים, רציתי גם ללכת שיקחו אותי לראות. אני ראיתי את התלויים האלה, אולי שנה, אני לא יודע, התמונה הזו בעיניים בתור ילד. היו שם דברים מזעזעים. אבל רציתי לשאול אותך על ההלוויות. להלוויות אני... האם היה איזשהו, היה שיר או משהו שהיו עושים לי? לא, זה לא שיר, זה... קינה כזאת, כן, כן. אתה זוכר איך... זוכר שהם כל כמה צעדים, כשמגיעים, יוצאים מהשער, יוצאים בית הקברות, יש שערים. כן. יש שם, אז אומרים כמה קינות, מורידים את המיטה למטה. מורידים את הקינות, קמים, הולכים כמה צעדים, עוד איזה 10 צעדים, ועוד פעם יושבים. ככה כל הזמן עד שמגיעים מהכאב. אני לא הייתי הולך בדרך כלל, אבל כשכבר, בוא נגיד, גדלתי קצת, אז כבר התחילו לאט לאט, בדרך כלל לא לוקחים ילדים. בגלל אולי בגלל טראומה, בגלל משהו הזה. כן. ומקוננות אתה זוכר או לא היו? היו מקוננות? כן, זה כל מקוננות מיוחדות. כן. שיודעות לעשות רעש ובכי הרבה.
זה כן, זה אני זוכר. זה היה עוד לפני שמגיעים לבית הקברות? לא, זה כבר בבית. בבית. כשיושבים שבעה. גם בשבעה הם היו עושות, המקוננות? כן, רק בשבעה. ולפני ההלוויה? לא, לפני ההלוויה לא. מה הם היו שרות? לא יודע, זה אתה שואלי אותי שאלות קשות. זה נשים, למשל לנשים, זה לא... אז אני אשאל אותך על גברים. נשאלי כמו שאת רוצה. היו תפקידים בקהילה? נניח כמו חברה קדישה, או מישהו שמכין את החתן? לא היו ארגונים כאלה, היה כאילו בואי נגיד ועד קהילה מרכזי, שהוא נתן את או למשל דוגמה, בשביל לחלק צדקה לעניים בחגים, לפני חגים, אז עושים כבר מגבית מבעלי האמצעים, ואחר כך מחלקים למי שזקוק. לא, מבחינה זו זה היה מסודר. איך המשפחה שלכם הייתה מהבחינה הזאת? לא, המשפחה שלנו לא הייתה בין משפחה מרובת ילדים. לא בין העשירים וגם... לא, בין העשירים. בואי נגיד בינוני ומטה. יש כאלה ש... איך היו החדרים בבית? כאילו מי ישן איפה? כולם ביחד בחדר גדול. בחדר גדול. לא, בעצם יש... בגלל שזה הרבה נפש הזאת, בשני חדרים. אבל כולם אחד עד השני. כן. ובאיזה גיל היה נהוג להתחתן? באיזה גיל היה נהוג להתחתן? אני לא רוצה להגיד מילים נחמדות של הנוער. באיזה גיל, בין 16-18, בנות פחות. בנות פחות. בנות מתחילות, אני מכיר, יש מקרים ש-12-13 הבת מתחתנת. הבנים, ברגע שהוא קורא, למה הבנים יותר, בגלל שיוכל לפרנס את אם הוא מתחתן. אבל הוא עוד ילד, זה סיפור. כן. אז בערב בגיל 17, 18, 20. מתחתנים. היית בחתונה בתימן? הייתי הרבה חתונה. הרבה. כן, הרבה מאוד. איך זה נראה לפני, איך ההכנות? זה סיפור. אני זוכר את החתונות של האחיות שלי הגדולות. כן. כבר שתיהן היא נפטרה ב-42 בארץ, והיא קבורה בנחלת יצחק בתל אביב. ואחת נפטרה איתו בקריית אונו. בחתונה של האחיות אני זוכר טוב מאוד, שם צריכים מזמינים אורחים, זה לכן ארוחה רצינית. עם האורחים זה כמה, אני יודע, זה 100 אנשים, לא יותר. כן. הבשר, הדבר הכי פשוט והכי זול בתימן זה הבשר. כן. הכי זול. למה כל יום שוחטים מחדש. כן. אם אתה לא מוכר אותו, לפח. הלך. המוסלמים היו, מוסלמים מכבדים את עצמם, הם לא קונים מהשחיטה של הערבים. למה מרגישים את ההבדל? הם לא מנקזים את הדם כמו שאצל היהודים עושים. אצל היהודים יוצא בשר, מה זה חלק בנקי. מוסלמים מכובדים היו שולחים שליחים שיקנו להם בשר אצל היהודים. מה אתה אומר? כן. אז איך הייתם נערכים לחתונה? איך הייתם נערכים לחתונה? איך זה מתחיל? יש חינה? זה אירוע כמו פה, כמו הכדורגל באצטדיון, שם חתונה זה ככה. קודם כל בבית שוחטים את הפרה בבית. בבית. כי לא קונים. כל הבשר הטוב נשאר בבית אצל מה שנשאר זה הראש, זה הרגליים, כל הדברים, הקצב לוקח לחנות שלו. כן. יש כל הסכמים עם הקצבים. הוא מביא את הפרה, את השור, אני יודע, שוחטים, הוא מטפל בכל הנושא הזה, מוציא את הבשר המשובח בו נגיד, נשאר בבית לחתונה, ואת השאר הוא לוקח לחנות שלו. כן. וככה זה אצלנו זה היה 3 פעמים שחטו.
ואז מה, איך ההכנות? החתונה? זה הדבר הכי נחמד מה שיכול להיות, כי עשינו את החופה בערב. כמובן, מכניסים את הכלה, זה טקס מאוד מרגש. מחזיקים סדין או מבט יפה ככה, שלא יראו אותה הגברים, בשביל שהיא תעבור, בשביל רגל החופה. עושים את החופה, ולמחרת מתחיל הברדק השמח. כן. מתחיל החגיגה. כמה ימים? שבוע ימים. שבוע. הכל בבית של הכלה? לא, בבית של החתן. בבית של הכלה עושים את החופה, למחרת בבוקר, החתן בא להתפלל אצל הכלה, ולוקח. לוקחים את הכלה הביתה. וזה גם כן טקס בפני עצמו, משהו. אז החופה מתחילה בבית של הכלה. כן. והשבע ברכות בבית של החתן. נכון. ואיך הטקס שהוא לוקח אותה? איך הטקס שהוא לוקח אותה? הם מנגינה כאנשים, יודעת, נגדת עם הצלחות האלה, כן. זה נחמד. מגיעים עד הדלת, נעצרים בדלת, לא נכנסים. יש שני רבנים זמרים עם קול מדליק. אני זוכר אותם, מה זה יופי. אתה זוכר קצת מהשירה הזאת? אתה זוכר קצת מהשירה הזאת? כן, בוא לשלום חתן. מכירה את זה? לא, אתה יכול לשיר? בוא לשלום, אני לא יכול לשיר, אני רגע. בוא לשלום חתן, ושמחה בכלה. כן, יש חרוזים כאלה יפים מאוד. זה בכניסה לבית, לפני הכניסה, עוד ברחוב, מתחילים לשיר. גומרים את השירה, נכנסים הביתה, נפרדים ומוזמנים לארוחת צהריים. כל האורחים. ואז? ואז בצהריים יש ארוחת יד המלך. אמנם הרבה פירות אין, לא מגישים פירות, רק שני סוגים. איזה? זה, את מכירה את האפונה כלויה? כן. אבל לא קשה, רכה. כן. משרים אותה מים, קולים אותה. ואגוזים, אגוזי מלך. זה בעיקר מה שמגישים בחתונות ביום הזה של החתן. כן. וכמובן, הבשר משחק תפקיד, והפיתות החמות, לשמה, מישהי מיוחדת מביא אותה לשמה, בשביל לאפות את הפיתות. כן. אתה מריח את זה, אתה מתחרפן. אתה כבר לא מעניין אותך שום דבר, אתה רוצה להיכנס מהריח. כן. זה היו טקסים יפים. ואיך הייתה החינה? החינה, טוב, החינה זה לא כל כך... עושים את החינה הבאה לכלה, עושים לה קישוטים, בצבע שחור, ואת כל האצבעות. כל מיני צורות וכל מיני, את החינה עושים לה פה ביד כאן. כן. או יש העוזרות, השושבינות של הכלה, כל זה, עושים לה את כל היד בחינה, בשביל שיהיה צבעוני כזה. כמה, בתור ילד, כמה שאני זוכר, אומנם שתי האחיות שלי התחתנו, זה החתונה שלנו, של האחיות שלי, זה משהו מיוחד. כן. משהו מיוחד, למה? אביהו מדינה, מכירים? אביהו מדינה, אביהו, כן? אבא שלו. קודם כל, יש לנו איזה קרבה עם המשפחה הזאת. ואבא שלו, היה לה קול לא מהעולם הזה. היו הולכים בבית הכנסת בלילה, בשבת, קוראים תהילים, ויש לו קול מיוחד, הבן אדם הזה. כל הנשים הצעירות, כל הבחורות הצעירות, מתאספות אצל מישהי בשכנות על בית הכנסת, בשביל לשמוע את ההרון מדינה, קורא את התהילים. כי לא היה עזרת נשים? לא היה עזרת נשים? היה, אבל לא נכנסו בלילה נשים לבית הכנסת. יש עזרת נשים. כשפותחים ספר תורה, כשהציבור מלא, אבל זה בלילה באים מהצעירים להתפלל, למה? לקרוא תהילים, שאלוהים יזווג להם זיווגים, שכל אחד שאלוהים ייתן לו את המזל שלו. כאילו אחרי סעודת שבת? אחרי סעודת ליל שבת? לא,
בלילה, אחרי סעודת ליל שבת, כן. בלילה, ממש בלילה. בלילה, כאילו מנחה ערבית, חוזרים הביתה לקידוש, אוכלים את ארוחה, יותר מאוחר, לפני, בוא נגיד, בחצות, בוא נגיד. אוכלים בית כנסת לקראת תפילת שחרית לפני, אז הם כל הלילה? לא כל הלילה, כמה שעות. וואו. אז היו באות כל כך הרבה בחורות, רוצים לשמוע את מדינה כשהוא קורא את התהילים. אני מתרגש כשאני שומע אותה. אני רגיל אליו כאן. בחתונה שלנו, חסתינו מהנושא, את החיות שלי. כן. הם שוחטים את השור, לא ברעד, חתיכת אורך. אז בקושי מכניסים אותו לחצר, מהגודל שלו, שוחטים. זה אצלנו בגלל, לא יודע, בגלל אבא שלי והם הקרובים משפחה, הם ליצנים. אז הם עושים שמח. אז אני זוכר, בשבעת ימי המשתה, כן. החתן לוקח את הכלה, הכלה אצלו, גמרנו, זה הרכוש שלו, אין עשר. אבל יש מנהג, כל השבעת ימי משתה, החתן בא להזמין את הורי הכלה, שיבואו אליהם לארוחת ערב. אז כשהיו בהם להזמין את אבא שלי, ואצלנו נמצא את המדינה הזה, בחבר שלו שריון, והם שני ליצים, הם אצלנו. כשהם אצלנו, אי אפשר לצאת מהבית. אי אפשר לצאת. אז החתן אצלנו, אז שולחים משלחת מהטעם משפחת החתן, לראות למה החתן לא חוזר. הוא לא יכול לחזור, יש קרקס בבית. שולחים עוד משלחת, גם אלה שבאו נתקעים. שמח שם. זה בידור כזה. כן. בפעם השלישית כבר לא שולחים רבנים. ואז הם מתביישים. שולחים רבנים, אז לוקחים את כולם. וככה כל ערב בשבעת ימי משתה אצל האחיות שלי. וואו. זה באמת היה משהו מדהים. איזה עוד טקסים מיוחדים היו בתימן? איזה עוד טקסים מיוחדים היו בתימן? היו עוד? היה ברית, יש ברית. כן. כשזה יש ברית, אז זה שמח פה ושם, אבל זה תלוי באמצעים של המשפחה, מי יכולה לשבת, עוד שבת. יש כאלה שמקצרים, יש כאלה שמושכים חודש ימים. כל שבת באים אליהם הביתה. את החגיגה של הברית? את החגיגה של הברית כן. מושכים חודש? כן, יש כאלה. שאז מה, כל שבת באים אורחים? כן, לא כולם. השכנים, הקרובים, לא, כולם לא יכולים. ומה עושים? מביאים, כל אחד מביא את הג'עלה שלו, שמים ביחד, מחכים. ויש משהו שאומרים או שרים? שרים, בטח. יש לך דיוואן, תפתחי את הדיוואן, יש לך כל השירים. כן. בלי שירה זה לא הולך. שרים וחוץ מהדיוואן יש עוד משהו שאומרים? המורי מתחיל לשיר. לא, יש נימוס, יש כבוד. המורי מתחיל, אבל הוא יודע שהצעירים רוצים. הוא שר איזה בית אחד או שניים, מזמין את הצעירים, אחר כך כולם חוגגים ביחד. יפה. איך נראתה אצלכם שבת? שבת, איך נראתה שבת? יציאת השבת זה העונש הכי גדול. למה? זה אחרי צהריים, בוא נגיד, לפני מנחה, בין מנחה, זה אווירה מחורבנת שם במפחידה, לא יודע למה. למעשה כבר לפני, שגומרים לאכול צהריים, כולם הולכים לישון, אין מה לעשות. בשבת? כן, כולם. כן. בכל זאת, את שומעת את הזבוב עבור ברחוב, מהדממה. והשוק היה סגור בשבת? סגור, בטח. ביום שישי, לפני כניסת השבת, שעתיים לפני, הכל סגור. והשוק זה
פרויקט מיוחד. השוק זה משהו. מה שבאמת מפליא אותי, העיר צנעא כל כך גדולה, והכל מתנקזת על היהודים. כל הסחורות מהכפרים, הרי בעיר לא מגדלים, הכל מהכפרים, הכל בא. אם זה חיטה, אם זה סחורה, אם זה עצים, אם זה שם עצים להסקה, שאין שם גז, הכל בבית, בתנורים. אז הכל מתנקז על יהודים. אתה משתגל, איך זה יכול להיות? כל האזור מסוים כזה, הכל מלא. מלא ערבים שמביאים את הסחורה. אז באים מהמוסלמים, באים לקנות. ובשבת סגור להם, כי הכל, זה אצל היהודים. לא רק בשבת. יש הוראה לחוק מהמלך. הרובע היהודי, אף ערבי לא נכנס בערב לאור. אף ערבי לא נכנס. כל ערב. כל ערב בעצם מהכלל. הרובע סגור, שהערבים, המוסלמים, לא נכנסים ליהודים. עכשיו אני אספר לך מקרה מעניין. תראי כמה זה חדור גם אצל המוסלמים. אנחנו משחקים ברחוב, יש לי פה שכן, טובי. הוא אהב לשחק עם החבר שלו, עשו להם מין מריצה כזאת מעץ, היה משים אותו, מטייל אותו ברחובות. זה היה לפנות ערב. עובר ערבי, לוקח את המקל, מתחיל להרביץ להם. למה אתם מסתובבים? תלכו לבית הכנסת. כל הבית כנסת מתפללים, אתם משחקים ברחוב. ערבים מרביץ ליהודים, תלכו לבית כנסת. אז רגע, התחלת להגיד שבשבת? התחלת להגיד שבשבת אחרי ארוחת צהריים כולם היו הולכים לישון, ואחר כך אתה אומר הייתה אווירה קשה. אווירה של אחרי צהריים, זה אווירה, לא יודע, אווירה כזאת לא... כזה, מן עצב כזה, אולי בגלל שהשבת הולכת. כן. זה מוזכר במדרשים. כן. לפני יציאת השבת, אצל כל יהודי מרגיש שהשבת הולכת, אז הוא מתחיל מנמיך את הטון. להתעצב. זה היה מורגש מאוד שם. וואו. כן, כן. תגיד, מתי בעצם החלטתם, או התחלתם לדבר על לעלות לישראל? כל הזמן מדברים על ארץ ישראל. מה שבן אדם נולח רק הוא מתחיל ללמוד, אז הוא כבר מדבר על ארץ ישראל. זה גם בתפילה, זה מוזכר. כולם כמהם לארץ ישראל. כן. חיכיתם לעלות. תראה, אולי מתי שבן אדם רוצה עולה. יש כאלה שהיו מתגנבים במורהם. כשניתנה האפשרות, נדבר ל-49, אז כולם יוצאים מהכלל, אף אחד לא נשאר שם. נשארו בודדים שבאו מהכפרים, וכנראה מררו להם את החיים, את המוסלמים. אני לא יודע בסוף מה קרה איתם. אני חושב שבסוף הם עלו, והגיעו לרחובות, אם אני לא טועה, כמה משפחות. לא מצא חן בעיניהם, חזרו בחזרה. לתימן? מבחינה דתית, לא מצא חן בעיניהם. תראי מה זה. שלא מספיק דתי פה. כן, זה דתי מאוד, וחזרו בחזרה לתימן. 3-4 משפחות. וואו. אז אתם, איך זה התנהל אצלכם בבית? איך מה? איך זה התנהל אצלכם בבית? מה, השבת? לעלות. לא, זה בא במכה אחת. ברגע שהמלך אישר, שכל אחד נתן לי אפשרות שיכולים לצאת, בתנאי שהוא מוכר את הבית, ואם הוא בעל מקצוע מלמד, אמרתי לו שילמד קודם לזה, אחר כך ימכור לו את העסק. וככה זה היה. אבא שלך היה צריך ללמד אנשים לא, שליחות? אז אבא שלי היה לו מקצוע מיוחד, נראה לך עבודה שלו. אני פותחת רגע. משהו.
כתוב שזה הודפס בירושלים. כן, כי שם לא היה ספרים תוצרת תימן. רק כתיבת יד, כותבים ביד ספרים. ואת זה הוא כרך פה בארץ או שם? שם. שם. זה עבודה שלו משם. וואו. היה פה עוד סגר יפה, רק לקחתי את זה לבית כנסת, ושני ילדים מטומטמים קרעו לי את הסגר. היה כאן... רואים, כן, רואים שהיה. זה גם כן הוא עושה בידיים. כל הם מתעסק עם זה בידיים, כל ה... מלאכת מחשבת. כן. תשמעי משהו. את מכירה את הסיפור על גנבת הספרים, כמו גנבת הילדים? תספר לנו. אבא שלי, בגלל שהוא כרך ספרים, שמע הספר, דבר הכי יקר יכול להיות בתימן, כי אין דפוס. זה צריך להביא. אז כל הספרים של התורה, בגודל הזה, יש פה 5 חומשי תורה, נכון? כן. אז מישהו חיבר את כולם, זה כתיבת יד, כל התורה. כן. הביא את זה לאבא שלי שיעשה לו כריכה, תיק כזה, שיהיה מוגן טוב. כן. וכשהגיעה העלייה, צריך לשלוח את כל הספרים. אז דווקא הזמינו את אבא שלי, השתתפו 3 משפחות, וארזו ארגז ענק את כל הספרים. מגיעים לארץ, צריכים את הספרים. לאבא שלי היו ספרים מאוד יקרים, מאוד יקרים. כן. עתיקים. אז אמרו, אין, הספרים טבעו בים. בים ואתם נסעתם... כן, הם שלחו באונייה וזה טבע, אז אין ספרים. בסוף התברר שזה בלוף, הגיעו לנמל יפו תל אביב. ושם ביימו שריפה. באו אנשים, לקחו את הספרים, ושרפו את השאר. כל הספרים נשרפו. מה התחיל החשד? מישהו נסע לרוסיה. טיולים, בזמנו זה... מגיעים למוסקבה, מגיעים למוזיאון. אמרו, יאללה, בואו ניכנס למוזיאון. הם נכנסים למוזיאון, רואים את הספר שאבא שלי כרך למשפחת ימיני, כתוב שם, משפחת יוסף ימיני, במוסקבה. במוזיאון. אז המזר דווקא את כל התאמן מכל הכיוונים. אז אתם הצלחתם למכור את הבית? הצלחתם למכור את הבית? הצלח הבית למכור בגרושים, העיקר להתפטר. כן. ולנו היה עוד סיפור עם הבתים. רחוב שלם, 5 בתים, משפחת קורח. זה הבית שלנו, הדודים של האבא, כאילו האחים של הסבא שלי. כן. משפחת אלעזר קורח, משפחת ימין קורח, ועוד מישהי שנשואה שהיא קורח נשואה למישהו אחר. כן. גם כן, בקיצור, כמעט כל הרחוב, משפחת קורח שלנו. אז הם, לא, אין להם סבלנות לחכות למכור. אז נתנו לאבא שלי ייפוי כוח, תמכור את כל הבתים. בגרושים. העיקר להתפטר. העיקר שתנו את הרישיון לצאת. כן. יש כאלה שעזבו והלכו. סבא וסבתא עוד היו בחיים כשעליתם? סבא וסבתא עוד היו בחיים כשעליתם? לא, סבא וסבתא שלי הם עלו ב-42. ב-42? כן. עם אחותך? עם אחותי שנפטרה. כן. כן. הם נסעו ב-42. עלו ב-42, איך הם עלו? איך הם הצליחו לעלות ב-42? הייתה עלייה טוב, היה להם רישיון מהאנגלים. הם שרתו בדרום תימן, בעדן, משם העלייה. כן. היה שלטון בריטי, אז הם נתנו את האישורים. אז הם עלו עוד קודם? הם היו קודם, ב-42, אנחנו ב-49. אז אתם כשעליתם, נסעתם גם לעדן?
לחשיד? ליד, איפה שיש את התעופה. כן. במדבר כזה, ושלא רחוק משם, אני רואה מה שקורה היום עם האמירויות, עם העושר, הם היו עוברים עם חמורים ועם גמלים, אני הייתי עומד על שם בחשד, מה לעשות, מחכה, אני הולך לראות את הכביש, קראו לו רסטה, כביש צר כזה, שמוביל האמירויות עד למחנה. כן. ואני ריבונו של העולם, תראה שהיה מדבר שם, מה יש היום שם? כן, מדהים. מדהים. טוב, הכל, הנפט מדבר. כן. אז הגעתם בטיסה? הגענו לשם, לא עם רכב, חצי מהדרך, מהעיר, מסענה לחשד, קוראים לזה. כן. נסענו, כן, כמה משפחות התאספו, ארגנו ביחד. לקחו משאית, לחצו את כל המשפחות למשאית, זה כמו סרדינים. עד אזור מסוים שאי אפשר עם רכב שם. הדרך לא בשביל רכב. אז לקחו חמורים. כן. אז באלה שהלכו עם חמורים, היה להם כיף. אני קניתי בהם. למה? הולכים לאט לאט, הם רואים את הנוף, מגיעים למקומות יפים, הם מתיישבים. אתה בתוך הרכב, הוא רוצה להתפטר. כן. ראינו את כל השיירות של היהודים שעזבו את המעשים. מה קרה לשוק בצנעא? אחרי שכל היהודים עזבו, מה קרה לשוק בצנעא? מה קרה נהיה בית קברות. רק היהודים החזיקו את ה... כן. אתה יודע מה, אני אספר לך עוד סיפור. לפני, אנחנו יצאנו מהבית ביום ראשון. שבת עשינו שם, כבר לא היו הרבה יהודים. אפילו בית הכנסת כבר אין. היינו צריכים לחפש אחת עד שמצאנו בית כנסת, היו כמה עוד. אז באותו יום שישי יש ערבים שמביאים את הסחורה שלהם ביום שישי, והערבי הזה הוא בחומה שמפרידה בין הרובע המוסלמי ליהודים. זה חבר טוב של אבא שלי. יש לו בוסטן, הוא מגדל ירקות, כל פעם היה, כל יום שישי בא לאבא שלי. ואתה לא תאמיני לי, הערבי הזה בחי כמו ילד קטן. שאתם עוזבים? הוא אומר לה, תחיה, איפה אתה הולך? למי אני אלך? עם מי אני אדבר? עם מי זה? אתה היחידי שיש לי פה. הוא בכה. איך אתם עזימו אותנו באורחים? אבל זהו, אין מה לעשות. ואז עליתם? עליתם לפה? עלינו לפה. אני פרחתי. כן. אני פרחתי. לאן הגעתם? אבא שלי איבד את הצפון. אבא שלי היה בתימן, אחד הממולח ביותר. מעשה שניים הם היו בעוד אחד, גם כן קראו לו יחיא, קיסר. הם היו שני אלה המספרים הכי חזקים, שובבים. נעים לשבת איתם. תלך דוגמה, כשהם הולכים להתארח בחתן, לא יודע מה. נגיד, אם אנחנו כבר יושבים, אבא שלי לא לקח את הילדים איתו, לקח אחד או שניים. לא, אי אפשר לקחת. אז כל מי שנכנס הוא קודם מסתכל, איפה יחי קורח יושב, מרגז באמצע שהוא לידה. אז זה בידור, איתו. ויש אנשים שנורא, היה להם קשה בארץ. יש הרבה קשה. פתאום לשנות גם מנטליות ומעמד. היה קשה. היה יהודי, אחד ממשפחת הרוסי, הוא מכיר השמות. הוא היה סוחר בדים. הוא היה ספק הראשי של הצבא. מדלי זה פרנסה. כל חייל בא עם פתק מהבוסים שלו, נא לספק לו את המדים שהוא צריך. הוא עושה, הוא לא יודע חשבון.
אוסף את כל הניירות, הקבלות האלה, הניירות. ביום שישי יש לו חנות, הוא לא סוחר בחנות בדרך כלל, אבל הוא יושב בשביל כיף. מביא מישהו, אחד חובר, יושב, עושה לו את החשבון שדה, ושולחים את החשבון למונה, שולח לו את הכסף. הבן אדם היחידי הזה שעשה חיים משוגעים. אני הייתי מקנא בו, בתור ילד. למה חוסר הדאגה? אין דאגה, אין לו דאגה. כן. את מכירה את אני לא יודע איך קוראים לזה בעברית, ברח לי, ששמים גחלים בפנים ומחזיקים אותו עם שרשרת. מכירה דבר כזה? כן. יש כזה דבר. כן, לא זוכר. מלא גחלים, כן. להטות, והוא לוקח איתו את זה לחנות בשביל הבורי. מה זה בורי? כן. בשביל עשן. לוקח איתו את זה, הוא הולך לו לאט לאט לחנות. הוא הולך בשביל שלא ישעמם לו בבית. פרנסה יש לו בשפע. כן. אבל יש דבר אחד טוב בתימן. יש אנשים שרואים מישהו בקשיים, פרנסה וכל זה בשקט. אף אחד לא יראה, אף אחד לא ידע. הוא היה מבקש, הערוסי הזה, הסוחר הזה, מבקש מאבא שלי, שישלח לו את אחד הבנים, כי הוא רוצה להוציא מידות, אנשים הזמינו אצלו בדים, צריך מידה, לפי המידה הוא צריך לגזור את הבדים. כן. תשלח לי אחד הבנים שלך בשביל לקחת מידות. בסדר. אחרי יומיים הוא שולח את כל הבדים הזה בשביל כל המשפחה שלו. אחד לא יודע. או שהיו נשים, בעיקר הנשים. נשים, אולי בזכות הנשים האלה, אולי העולם קיים, ככה כתוב. בזכות נשים צדקניות, העולם עומד. יש נשים שיודעות מי מסכן, מי פחות, מי יותר. אז הן בלילה מביאות החבילות של חיטה, חבילות של זה, שמות את זה בשקט. דופקים בדלת ולא נכנסים. שמים את זה. הבית כבר יודעים. או, למשל, דוגמה, זה כדי לרשום. שולחת את הבן, יש כמה כאלה. האימא, הגברים לא, הם חנטריש הגברים, כל הגברים. הנשים שם הן החזקות. מה זה אימא? אימא בית, הסבתא. הייתה לו שולחת עם הבן שלה, צרור מטבעות כסף, עוטפת אותם בסמרטוט, לך תזרוק לחלון, אל תקרא להם, תזרוק מהחלון. אז הוא זורק לחלון לתוך הבית. את הכסף. שלא ידעו מי נתן את הכסף. זה היה באמת אם זה מעניין אותך, יש סיפור קלאסי בשביל זה, על הנתינה. הייתה משפחה שאני עבדתי אצלו, את הסבא. מישהו, אשתו צריכה ללדת, ואינם מה לאכול, הם עניים מרודים. אסף את כל התכשיטים של האישה, ובא האבא של הבוס שלי, אמר לי, תשמע, אני צריך כסף, אשתי צריכה ללדת, אין לנו. קח את כל התכשיטים, תשמור אצלך. יהיה לי כסף, אני אבוא, אני אפדה אותם. אם אני לא מצליח תוך שנה להחזיר לך, תמכור את זה. זה פייר, נכון? כן. שם לו את התכשיטים, נתן לו כסף, הלך לסדר, הוא לא יכול להחזיר. אין לו. אז הוא הודיע לו. תמכור. מגיע לי, תן לי, מגיע לך, אני בהזדמנות אחזיר לך. הוא לקח את הכסף, הכפיל את הכסף, שם הכסף שלו, כאילו הם נהיו שותפים. הלך וקנה סחורה. תוך חצי שנה הסחורה הזאת קפצה פי 3.
מכר הסחורה, קנה משהו אחר. בקיצור, זה נהיה, הכפיל פי 10, הכפיל את הכסף שלו. אז הוא נזכר שהתכשיטים שלו יושב שם, אולי שנראה מי הוא הצליח משהו לעשות. הוא הולך, הוא נותן לו חבילה ככה של כסף. מה זה? מה זה המזל שלך? אני שמתי אותו הסכום, עשיתי עסק, קניתי סחורה, הרווחנו, מכרתי, קניתי עוד סחורה אחרת, מכרנו, בזה עלה. ספרתי, אני צריך כסף, זה הכסף שלך. יפה. חיים, אמרת שפרחת בארץ. כן. תספר לנו קצת. תתחילי, תשאלי, אני כבר לא זוכר, כל כך הרבה דברים. שאלתי כשהגעתם לארץ, לאן הגעתם? כאן לאן הגענו? הגענו לעין שמר. לעין שמר. כן. כן. אז שם... אתה היית בן 17? אני הייתי, כן, בן 17. כן. אז כבר ראיתי את העולם אחרת. אז התחילו ללמד שם, ללמד עברית את העולים החדשים. זה היה מצחיק, אבל אני זוכר כי לא נעים לי. הביאו שם מורה מלמד מבטא הונגרי. בקושי מבטא את החטא. אז הוא מנסה להסביר, אז אני מנסה לתקן אותו בשקט. מתקן אותו בעברית. אז הוא אומר, אני לא יכול לדבר כמו גמל. בוא תגיד, בסדר, עברנו. אבל אני תכף התחילו לאסוף את החבר'ה, שלחו, אני לא יודע, מטעמי המפלגות, כבר התחילו להיות פעילות שם, לקחת את הנערים, לשלוח אותם לקיבוצים, כל מיני מקומות. אז גם אותי לקחו, לקיבוץ, מעגן מיכאל. הייתי מעגן מיכאל, זו הייתה הפריחה שלי. במעגן מיכאל. כן, הפריחה שלי, שראיתי עולם, זה עולם אחר. כן. אבל הרבה זמן לא נשארתי, כי הגיס שלי, הבעל שלח אותי. זה סבתה שעשו לה חתונה, עם כל כך הרבה פרחת ופרות. בעלה. הוא בא לאבא שלי שגיע לו את השכל. אני כבר לא אחזור יהודי מהקיבוץ. הוא הפחיד אותו. אז האבא שלי התחיל לאכול את עצמו, ואני לא יכולתי לעשות לו את זה. זה היה הטעות שלי שעזבתי את הקיבוץ. כן. את האפשרות, היו הרבה אפשרויות שם ללמוד וללמוד הרבה דברים. אבל לא חסר לי, אני לא, בשביל ללמוד אני לא, אני הפעם, אתה יודעת מה? זה המינוס שלי, אולי זה היתרון שלי. ללמוד, תתרחקים ממני. אני לא בשביל ללמוד. למה? מה? למה? לא יכול ללמוד. אתה אומר שהיום הכי עצוב בתימן היה כש... לא לימוד תורה, אני לא מדבר על זה. זה משהו, אני מדבר על לימודים בשביל ללמוד מקצוע, ללמוד בבית ספר, למדנו בבית ספר ערב. כן. אני לא יכולתי, חוץ מהבנות אני לא יכולתי ללמוד. רק בגלל הבנות הלכתי. כן, הוא צוחק עליי, אולי גם אתה היית כזה. היינו בבית ספר של החילוני. בזמנו קראו לזה זרם עובדים עם כל החשם. כן. פה, לא רחוק, ברנר. כן. למדנו שם. אבל התברר שיש בבראל... רגע, אחרי עין שמר הגעתם ישר להרצליה? כן. ישר למעברה, זה בשביב. נווה שביב, כן. היינו במעברה תקופה, עד שבאנו פה והתחילו. כשהייתי עוד בקיבוץ, עשינו טיולים, בארץ, אז היינו עוברים פה בהרצליה, ברחוב שמוביל לרעננה, ירושלים. וכשהתחילו רק לבנות את שיכון נווה עמל פה בוותיקים ברמז, 2-3 בתים התחילו, אמרתי, וואלה, אנחנו נהיה פה, איזה יופי. זה לאט באמת הסתדר שהיינו פה.
חיים, אני רוצה ככה לסיום, אם אתה יכול לתת לנו מסר שחשוב לך להעביר לכל מי ששומע את הרעיון. רגע, עוד פעם. אני אומרת, אנחנו לקראת סיום הרעיון, אני רוצה, אם אתה יכול לתת לנו מסר שחשוב לך להעביר למי ששומע אותך, למי ששומע את הרעיון איתך. מסר לחיים אחרי כל מה שעברת. הסיסמה שלי זה שני דברים, זה בכל אורך הדרך. סבלנות. פעם שאלו אותי, אז לא שאלת אותי על העבודה. מה עשית? מה עשיתי? זה לא שאלת. נכון. אני עבדתי במקומות הכי רגישים במדינה. עשיתי תחנה פנאומטית לכל הגדולים במדינה. זה מתחיל מראש הממשלה, שר החוץ, שר הביטחון, השגריר ארצות הברית, המיופה כוח. 7 תחנות בניתי שמה, אף אחד לא יכול להיכנס לשם. אבל לא תראי אישור מיוחד. תראי מה זה... עשיתי את זה, יצא משהו, מי מקבל את השבחים? הבעל הבית שלי, טוב, זה לא משנה, לא אכפת לי. אני לא... התפעלו מזה מאוד יפה. אז פעם הייתה תקלה באיזו תחנה. לא דווקא לא... נדמה לי של המזכיר הצבאי של ארצות הברית, התחנה שלו. השתחרר משהו שם. עכשיו צריך להיכנס לשם, אפשר להיכנס. אבל שם לוחצים, צריך לתקן את זה. והוא היחידי שיכול לתקן, הוא בנה את זה, הוא יכול לפתור את הבעיה. אז לא הייתה ברירה לאחרי, לכניסה לבורד, סיפור. אז הוא לקח שם איזה קצינה מהמשמר. היא אומרת לו, צריך תחקיר ביטחוני בשביל להכניס אותי. אז הוא תעשי לו תחקיר. הוא אומר, מה תחקיר? על המדרכה תעשי תחקיר? זה צריך, שיעורים, מהסבתא, צריך 3 דורות קודם. עברתי את הדבר הזה הרבה פעמים. אז הוא אומר, תשמע, תכניס לו, אין מרגלים תימנים. תכניסי. ככה במילים האלה, אבל אין מרגלים, תכניסי אותה. הכנתי, סידרתי את זה, אתה לקח בדיוק 1 שעה, סידרתי את זה, הכל היה בסדר. אמרתי לה, עברה סכנה. תגיד לי חיים, אז אמרת 2 מסרים, יש לך, אחד זה סבלנות. סבלנות, זה הדבר הראשון. ומה הדבר השני? סבלנות והיגיון. זה אצלי. אני אספר לך משהו. יום אחד מגיע לבוס שלי, כי הבוס שלי היה משוקע שקיבל כל מה שאמרנו שם. בא מישהו, יש לו בעיה, מכשיר, וזה מנהל בית החולים שיבא. כן. בא עם מכשיר. אמרו לו שהוא יכול לפתור לך את הבעיה, הבוס שלי. קוראים לזה אורד, החבר'ה של הבוס. הוא בא לשם, הוא אומר, תשמע, הפנו אותי אליך, תעזור לי. מה הבעיה? הוא אומר, נפל לי בורג, אסור להפוך את המכשיר. יש בורג קטן בפנים. אז הוא מראה לו מה, ככה החדר שלי בעבודה היה מול החלון של הבוס. תרד לבחור הזה עם הכיפה, עם המשקפיים, הוא יעזור לך. הוא אומר, אני רוצה לראות איך הוא מוציא את זה. אז הוא בא, הוא אומר, אתה אומר שאני רוצה לראות איך אתה עושה את זה. כי חס וחלילה אסור לנגוע ברכיבים שבתוך המכשיר. כן. זה מכשיר יקר, 10,000 מרק, אם קנו את זה. ואסור להפוך, אסור להזיז, זה שום דבר. אז לא, אין בעיה, תשב. תן לי לו כיסא לידי. הייתי צריך לעשות פינצטה, להגיע לשם, הייתה ארוכה. עשיתי את הבית, הוא מסתכל.
אני מכניס את הילד ככה, לאט לאט נותן לו את הבורג לילד. אז הוא עמד כמו בהלם. מה קרה? אז הוא אמר לי מילה, משהו כמו, אתה משוגע. ואמרו לי 3 פעמים. אמרתי, אם השלישי יגיד אני משוגע, אני הולך להתאשפז. ואני אגיד לו, אני אומר לו, למה אני משוגע ושאלתי לך? הוא אומר לו, אני מתכוון בצד החיובי. זה... על האומץ. הוא אומר, אני אגיד לך עכשיו, למה אתה משוגע. זה לא המקום שלך פה. אנחנו צריכים את היציבות של היד בבית חולים. כשעושים ניתוחים, צריכים לעשות לפעמים, כשיש קרעים של דם או משהו כזה, איך עוצרים את הדם? על ידי כוויה. אז הרופאים שלנו, הצעירים, הם מתלמדים. כשמכניסים את המכשיר לפנים, היד רועדת, עושים להם כוויות מסביב. ולכן אני ראיתי שאתה עושה, זה פשע שאתה פה, אתה צריך להיות אצלנו בבית חולים. היו הרבה שטויות כאלה בעבודה. זה הכל מה? סבלנות? היגיון בסבלנות. יש לך סבלנות? שאלו אותי, איך אתה מגיע לדברים האלה שאתה מצליח, מה אחרים לא מצליחים? סבלנות. יש לך סבלנות? תזיז הרים. יש לי שם, תסתכלי מה יש בתמונות שם. כן, תכף אנחנו נקום. תכף אנחנו נקום. יש שם, מה שכתוב שם על הפתק. כן. הלבן. אני עבדתי עם הרבה עם הצבא, עם המשטרה, ובעיקר עם השב"כ. זה היה הטירוף הכי גדול. יש לכם זמן? אתה יכול במשפט סיום ככה לספר לנו. יצא תיק של פרויקט. מפזרים אותם בכל מקום. מי שייתן הצעה הכי זולה, מקבל את התיק. כן. מגיע אלינו התיק, המהנדס המפעל מזמין אותי, בוא תראה. אמרתי לו, תזרוק את התיק. למה? אי אפשר לעשות את זה. כמו שהם תכננו, לא ניתן. ניתן, אבל זה יעלה לך להזמין את זה ביקור. זה יעלה לך 10,000. זה לא הולך. מה עושים? מה האפשרות שלי? אמרתי לעשות את זה בידיים. אתה יכול לעשות בידיים? אמרתי כן. לא תכננתי, סתם סקיצה עשיתי, הנה, זה צריך לעשות. הוא אומר, תן לי את זה. לקח את זה בחזרה לשב"כ. אז תכננו כמו שאני אמרתי. עכשיו, אף אחד לא רוצה לקבל את התיק. הלכו לנסול לקור, הלכו לנסול לבונה, הלכו למפעלים הכי גדולים בארץ, לתעשייה אווירית, אף אחד לא רוצה להתעסק עם התיק. אז הוא חוזר אלינו, אומר, זכיתם. אני שמעתי את המילה זכיתם, נהיה לי שחור בעיניים. למה? לקבל את התיק הזה, זו עבודה מאוד מאוד מורכבת ומדויקת. דברים גדולים. צריכים לשים את הדברים האלה בגבול סוריה. משהו סודי מאוד. למה נהיה לי שחור בעיניים? כי זה ייפול עליי. אני צריך לבצע את זה. אתה הצעת. כן, אז אני באמת לקחתי את זה לידיים, התחלתי להסתכל בתכנונים, אז אני הולך למהנדס, אמרתי לי, יש לו טעות. תגיד, אתה משוגע? הוא אומר לי, מה? אתה יודע מי יושב בשב"כ, המתכננים שהם טעו? אמרתי לו, כן, הם טעו. אתה רוצה את זה, תגיד לו, מה אכפת לי, אני אעשה, אבל תזרוק את זה אחר כך. מתקשרים אל המתכנן, הוא אומר, אני מיד בא. הוא בא, הוא אומר לי, מה, אתה צודק. נשנה את זה. אחרי יומיים גלה עוד שטות. אני מתקשר. עד כדי הוא נתן לי בסוף יד חופשית. תשנה איך שנראה לך, הגיוני. וככה אני קיבלתי מהם היה
היה צעקות עד השמיים, בשבת פעמיים בגללי. שמה? פעם בגלל זה, למה כשגמרתי את הפרויקט, אני לא יודע אם זה הוועד, זה לא הוועד, זה המתכננים, המהנדס המתכנן. אמרו, בגלל שהוא ביצע את העבודה כל כך יפה וכל כך מדויק, מגיע לו משהו סמלי. לא, שמה בשב"כ אסור להוציא משהו מהשב"כ גורם חיצוני, רק לשלם בפנים. אבל היה שם מנהל כוח אדם, מאוד חזק, אבל באמת רציני מאוד. אז הוא אומר, אם אתם לא נותנים לו את משהו סמלי, אנחנו מתפטרים. אז לא הייתה להם ברירה. אז יום אחד הוא בא, מישהו מחכה בעבודה, אמר, הייתי מגיע ב8 לעבודה, הוא כבר מחכה לי ב7:30. קורח, איפה אתה? מה קרה? חשבתי אולי יחזיר לי משהו שעשיתי ולא צריך לתקן. הוא אומר, לא. הוא אומר, הייתה מלחמה במחלקה בשביל הספר, נתנו לי ספר. ספר הקדשה.